כן, היה ברור, אני חושב, לא רק לנו, אני חושב של... להרבה אנשים היה ברור שאנחנו יכולים לחזור לסדרה הזאת. יש לנו את העומק ואת הכישרון לעשות את זה. אני חושב שיש לנו גם את השחקנים לעשות את זה, ועשינו את זה היום. אנחנו לא ניצחנו את הסדרה, צריך לזכור את זה, אנחנו חזרנו לסדרה. ואתם יודעים, אולי אם סקוטי אופסון לא היה קולע את הסל הראשון, את הסל המחיה במשחק הראשון, אולי זה היום היה נגמר, אבל אני חושב שבאמת הוכחנו היום שלא במשחק ענק שלנו, במשחק שהוא היה טוב הגנתי ושלטנו בו, אבל שוב פעם לא הצלחנו לגמור אותו, כמו שקרה לנו הרבה פעמים. וזהו, חוזרים לארנה, שם אתה יודע, שוב פעם, משחק אחד. קודם כל הם היום נתנו עוד פעם הופעה מדהימה, למרות כל הקושי בסדרה הזאת. אתם יודעים, אנחנו יכולים להיות לחוצים ומודאגים מהרבה סיבות מקצועיות או מהרבה דברים מסביב, מהקהל שאנחנו אף פעם לא מודאגים. אני יודע מה הם יעשו בארנה, אני יודע מה יהיה בארנה, ואני יודע שהם את הצד שלהם יעשו לצד הטוב ביותר.